מרגש, תוכנית ראשונה, ממש ראו אותי, כולי ביישן וככה, ופתאום בתוכנית הייתי עם שיא הביטחון, והבאתי הופעה ושואו. וזה מה שרציתי, בעצם מתרגל לבמה. התגובה של השופטים מאוד ריגשה אותי, בעיקר התגובה של גל. אפשר להגיד שכוכב נולד חמש התחילה עכשיו. גל נגיד אמר עוד משהו שלא מצא חן בעיניי, הוא אמר לי שהייתי i5 מדי. מבחינה טכנית אני חושב שכל ההחקת מיקרופון ודברים כאלה, שזה דבר שהתרגלתי אליו ואני יכול להוריד. בחרתי את השיר מגדלור של מיקה קרני. לקחנו אותו למקום אחר, למקום שלי, בלדה יותר. אני מקווה שזה גם ייגע בקהל. בזמן האחרון את נראית לי אחרת, הולכת אחריו כמו עיוורת. אולי תתחיל את העיניים לפקוע על המדרכה שיש צהריים. פעם את היית בקלאס ואופניים, היום את צורפת לעצמך את המוח. אם הייתי יכול לעזור לך, שתי ידיים מושטות אליי, להיות לך מגדלור באפלה, קרן אור אחות קטנה. בואי, אם הייתי יכול לעזור לך, שתי ידיים מושטות אליי, להיות לך מגדלור באפלה. יפה מאוד, אני רואה שאתה מתרגש, אה? יפה, הכל בסדר? כן. אוקיי. זכן אהרוני, חברים יקרים, תכירו. בואו נראה מה הרגישו השופטים, האם הייתה התברבזות. מרגול, נתחיל איתך. האם היה פה ביצוע מחוזי, פלילי, אולי משהו חדש שלא שמענו עליו? אני אגיד לך משהו, כן. קודם כל, העיבוד של השיר הזה מרהיב ביופיו. עמוד בן דוד. חן לבוש לעילה ולעילה, גם שלומי לבוש יפה, אז הידד למלבישה. אה, הבנתי. דרגע, איך אני לבוש? למלביש. איך אני לבוש? מבצע מלביש, כן. עכשיו, איך שחן שר... מרגול, את לבושה מדהים גם. תודה רבה. התספורת שלך מהמהמת. מרגול, חן אהרוני, בבקשה. חן אהרוני שר לא מוסרי. או! לא, מוסרי. לא מוסרי. אני לא נתפס לי בגיל 17 לשיר ככה. זה לא מוסרי בעיניי. אבל את עכשיו אתה תחליט אם זה טוב או לא טוב, מאמי. נותן לך את הפריבילגיה. כן. ברור שזה טוב, נראה לי מחייך, אבל הזמן יפה. צעיר צעיר, אבל הוא מבין. יפה. גל. שמע, אתה בחור מרשים. אי אפשר לקח ממך את זה. אני, אם הייתי עושה את מה שאתה עשית היום, הייתי יותר שם דגש על רגש ופחות על השואו. עם הכל, להראות שאתה מגיע ויודע לעשות את כל הדברים האלה עם המנהג שלך. הוא רוצה להראות לך שהוא מגיע. הוא רוצה לעשות לך שואו. אוקיי. אז אני אומר שיחסית לכמה שאתה שר יפה, אם היית שר טיפה יותר רגיש וטיפה פחות שוויצרי, זה היה עוד יותר טוב. אוקיי. מאסטרו, הרשלה יקר. לפעמים יש לי הרגשה שגל בכוונה רוצה להגיד דברים מרגיזים. נכון? עכשיו זה מה שאתה מראה? הוא כזה צפוני כזה. מאוד, זה את קחת ממני. הבחנה דקה, כן. אנחנו ברמת השרון.
מצפונבון שלי מרמת השרון נוצץ תוצדה קטן שלי, איך שלי? אני רוצה להגיד לך על סמך כל ההיסטוריה שלי במוזיקה, ששווה לפספס את ארוחת הערב של יום שישי בשבילכם. צדי! אני מבין את זה, אני מבין את זה שיש משהו מעצבן בעניין הזה, שעומד בחור בן 17 ושר כמו שכן שר. זה קנאים. זה באמת, זה כאילו, אני מבין את גל, שהוא מחפש איזושהי נאיביות, זה דבר שהוא לא כל כך משויף, אבל אין מה לעשות. חן בטוח בעצמו, עושה את הדבר הזה.